אני מזכיר שאחרי ההרצאה שלי יש את ההרצאה של עורכת דין איילת שוורץ אסף, מי שמכיר את איילת אני אגיד עליה בהמשך, ואני בעצם מחזיקה פה את כל הסיוע המשפטי במחוז ירושלים. ולאחר מכן הרצאה של כבוד השופטת אפרת איינשטיין קמלה, שגם עליה אנחנו נתחיל בהמשך. אז אני אציג את עצמי. אני עורך דין מוטי קריסטל, שימשתי בקדנציה הקודמת כיושב ראש משותף של ועדת ביטוח לאומי במחוז. בד בבד שימשתי גם כסגן יושב ראש ועדת ביטוח לאומי בארצי. והיום אני משמש כחבר פורום הנזיקים במחוז ירושלים. המטרה של ההרצאה הזאת היא בעצם להכין אתכם שאתם תדעו להחזיק ולנהל תיק באופן עצמאי לבד, תיק נכות כללית. עכשיו, יש לי שאלה. מי פה התנסה בייצוג והופעה בוועדת ביטוח לאומי? שירים את היד בבקשה. יפה, הרבה. אז לטובת אלו שלא התנסו עדיין, אני רוצה להציג לכם את הדבר הבא. כן. שלום. כן, בבקשה. יש פתק? כן, בבקשה. אז אני רושמת, מסוגל לקחת פתק. אז מה בכל זאת הבעיה? אוקיי, אני במקצוע שלי, אני מתקין פרגולות ופרקטים ואני נפלתי מסולם ב3 ימים. הכלבה של השכנה, לא משנה. בקיצור, אני הייתי עכשיו בבית חולים 3 ימים הייתי מאושפז, וזזו לי 2 חוליות, לא יכול לעבוד. לא נעים. מכתב מהרופא יש? מכתב מהסולם יש? חסר מכתב מסולם. שם הרמאי? סליחה? שם, איך קוראים לך? אלעד. שם אבי הרמאי? למה את קוראת ברמאי כל הזמן? לימדת בתור של הרמאים. זה היה התור היחיד תקשיבי, אני לא... אני סובל כאבים, אוקיי? כאבים אמיתיים, אני לא... תסתכלי, זה מרופא. אין בעיה. ואנחנו פועלים לפי חוק. כדי שתקבל מאיתנו קצבה, אתה צריך להתאים לאחד מהקריטריונים שלה. אוקיי. אז בוא נראה. חלית בניוון שרירים? לא, תודה לאל. שבת, ציפרון, אבעבועות שחורות? לא. ואין יותר את המחלות האלה. בסדר, החוק לא מהיום. דלקת במקור? דלקת במה? דלקת במקור. זה לא שיש רק לציפורים. מה קורה פה? תגידי לי. שצפת, גרמת, נפילה מגובה? או, כן, נפילה מגובה, זה המקרה שלי. לתוך הרגש? לתוך דשא סינתטי, אני לא נופל לתוך הרגש, תקשיבי רגע. זה חוסר מזל. זה באמת חוסר מזל, תקשיבי, אני ממש כואב לי, אוקיי? אני כרגע עומד איתך ואני סובל מכאבי תופת, אוקיי? אני משככי כאבים, אני לא יכול לעבוד. אני שילמתי לכם כל החיים. חוץ מחודשיים ב-98 שהיית בחו"ל. מה? נדבר על 109,000 שחלה אחר כך. תקשיבי, אני כל החיים שלי שילמתי, עבדתי, לא לקחתי שקל מהמדינה. אז עכשיו שאני בברוך, פליז. אל תלכו נגדי, בבקשה, אני אומר לך שאני סובל, אני באמת סובל, אני לקבל אמיתיות, אוקיי? אני לא מאוים. בבקשה. קח את הטופס הזה למשרד לקבלת קצבת נכות. זה נמצא פה בקצה של הגרם מדרגות. אחלה. תן להם את הטופס ותקבל את הכסף. בסדר, תודה רבה לך. יש מעלית? לא, אבל תעלה במדרגות, זה שטויות.
שלום. כל הכבוד. את לא... ווטאבר, מגיע לי קצבה. אני מצטערת. אתה הצלחת לעלות במדרגות והוכחת שאינך זקוק לקצבת כלל. ברמת העיקרון, הייתי יכול לסיים את ההרצאה עכשיו. אני חושב שמה שראינו פה ממצא את האירוע. אבל בכל אופן בואו נדבר קצת על ביטוח לאומי. תגיד לי, סליחה, הפלת בסרטון? הוא ביוטיוב. איך הוא נקרא? ביטוח לאומי. אחד הרגעים החשובים של החיים. כן. אוקיי. אז בואו נדבר קצת על ביטוח לאומי נכות כללית. אני, שפתחתי את המשרד ונהייתי עצמאי, הגיע אליי לקוח ואמר לי, אני רוצה לעשות תיק של תביעת נכות כללית. לא הכרתי את התחום, לא ידעתי מה בעצם התחום הזה, מה הוא אומר. ופניתי להתייעץ עם אחד מגדולי עורכי הדין המזיקיסטים בירושלים, אני לא אגיד את שמו, אבל באמת אחד מהדינוזאורים של התחום פה בירושלים, 40 שנה הוא עורך דין. והוא אמר לי, עורך דין קריסטל, מה הלקוח צריך אותך ומה אתה צריך את זה? אין בזה כסף, וגם בסוף זה בסך הכל להגיש טופס. ולמזלי, לא הקשבתי לו, וכן לקחתי את התיק. ואז גיליתי שזה ממש לא רק להגיש טופס, וזה מצד שני גם לא כמה שקלים, אלא יש פה שכר טרחה יפה. עכשיו, בשביל זה נעשה לכם קצת חשק, אחרי שקצת הורדתי לכם הסרטון, שלום לכבוד השופטת אפרת אייכלשטיין שם. אחרי שקצת הורדתי לכם את החשק עם הסרטון, בואו נעשה לכם קצת כן מצב רוח. טוב. זה המקסימום לדעתי. זה המקסימום. אני אשלח את המצגת אחרי זה למי שרוצה. אנחנו אחרי זה נתעמק במה שבעצם עוברות השורות האלה, אבל ברמת העיקרון, קצבה של ביטוח לאומי בנכות כללית נקבעת לפי 4 דרגות. יש דרגה של 60% כושר, 65% כושר, 74% ו-75% ומעלה. עכשיו, לצורך העניין, אנחנו ניקח בשביל הדוגמה את הקצבה לא הכי גבוהה ולא הכי נמוכה, את ה-74%. אנחנו, שאנחנו גובים שכר טרחה מביטוח לאומי בנכות כללית, אנחנו גובים לפי שכר הטרחה שנגזר מהקצבה החודשית. זאת אומרת שאם אנחנו הגשנו תביעה לנכות כללית ללקוח, והצלחנו להשיג לו קצבה בשיעור של 2,770, זאת אומרת שאנחנו ניקח לפי החוק, מה שהחוק מחייב אותנו, זה 2 אופציות. ומי שרוצה לשאול זה חשוב. יש אופציה של לקבוע 13% עם פתיחת תיק. פתיחת תיק זה פלוס מינוס 800 שקל. זה קצת משתנה בשנה בשנה, אבל זה הבסיס. או אם אתם לא רוצים להסתבך, אתם לוקחים 15%. אני בדרך כלל נוהג לפי 15%. אז בואו נתקדם לדוגמה. אנחנו גובים ללקוח 15% מ-2,770. אוקיי? עכשיו, בדרך כלל, לאנשים שטובים נכות כללית, יכול להיות שגם יהיו ילדים. אם יש להם ילדים מתחת לגיל 18, מקבלים תוספת של 776 שקל לילד עד 2 ילדים. זה מוגבל גם אם יש משפחה חרדית עם 10 ילדים מתחת לגיל 18, היא תקבל לפי 2 ילדים בלבד. עכשיו, מה זה בעצם אומר לנו? זה בעצם, אנחנו מדברים על, אם אנחנו מחברים את ה-776 עם הקצבה שהוא מקבל, זה מביא אותנו לסכום של 3,546. עכשיו, אני מזכיר לכם, אנחנו גובים 15% מהסכום הזה, ואנחנו לא גובים אותו חד פעמי, אלא החוק מאפשר לנו לגבות עד 60 קצבאות. זאת אומרת, 60 חודשים. בעבר, לפני שהחוק שונה, היה ניתן לגבות לכל החיים. זה היה קצת חזירי, אני חייב לציין, אבל החוק הזה שונה לטובת המבוטחים. וכיום זה מוגבל ל5 שנים, זאת אומרת 60 חודשים. עכשיו, בואו תראו כמה זה יוצא, אם מי שעוד לא הספיק לעשות את החישוב. יש לנו 3,546 כפול 15% זה 531 שקל בחודש, כפול 60 חודשים, זה יוצא 31,000 שקל. עכשיו, על ה-31,000 שקל האלה,
ייתכן ותעבדו עליהם כמה שעות בודדות, כמו שאני אסביר בהמשך. עכשיו, תנו לי עוד קצת לשמח אתכם, שמגיע לכם לקוח, וזה קצת דיבר עורך דין אלחרר, מגיע לכם לקוח ורוצה להגיש תביעה לנכות כללית, אתם לא מגישים תביעה רק לנכות כללית, אתם מתחקרים את הלקוח. התביעה הנוספת הכי בסיסית שאפשר להגיש זאת תביעת שירותים מיוחדים, שר"מ. שר"מ זה בעצם קצבה לנכים קצת יותר קשים, קצת יותר מורכבים, שבעצם הם לא יכולים לבצע את 5 פעולות ה-ADL. סלחו לי שאני לא זוכר בדיוק את הראשי תיבות, אם מישהו פה יודע זה הזמן להגיד, אבל זה בעצם אומר מבחנים, 5 מבחנים שבודקים האם הפונה סלש המבוטח יכול לבצע את הפעולות הכי בסיסיות בחיי היום-יום שלו. כלומר, להתלבש, להתקלח, ללכת לשירותים לבד, לבצע מעברים לבד מהכיסא למיטה, מהמיטה לכיסא, מהכיסא למקלחת, ואפילו לחמם אוכל במיקרוגל. עכשיו, הקצבה הזאת היא נעה בין 1,400 ברמה הכי בסיסית לבין 3,000 שקל. וגם... נכון, נכון. זה מבחן 10, נכון, נכון, אתה צודק, יפה. הערה יפה. אז בעצם, אם אנחנו מקבלים עוד תוספת של בין או 1,400 או 3,000 שקל, וגם מזה אנחנו גובים 60 קצבאות, כפול 15%, אנחנו בעצם כמעט מכפילים את הסכום הזה שמוצג על המסך. וזה אמר לי אותו עורך דין, אין הרבה שכר טרחה בתיקי נכות כללית. יכול להיות שאם הוא היה יודע, אז הוא קצת היה מתעסק בעוד תחומים חוץ מתיקי נזיקי. אגב, יש עוד משהו שמאוד מאוד כדאי לדבר עם הלקוח. בדרך כלל, שלקוח נקלע למצב רפואי לא טוב, ולפני זה הוא עבד במשך כשנה, אז אני מניח שכולכם יודעים, יש חובה למעסיק שלו להפריש לו לקרן הפנסיה. עכשיו, בתוך קרן הפנסיה יש רכיב שזה בעצם ביטוח אובדן כושר עבודה. לא הרבה יודעים את זה, עורכי דין קצת כן יודעים את זה, אבל לקוחות לפעמים אני אומר להם את זה והם לפעמים, מה, יש לי ביטוח? אני אף פעם לא עשיתי ביטוח, אין דבר כזה. ואז אני אומר להם, כן, אתם עבדתם בשנה האחרונה, סיכוי סביר שיש לכם ביטוח. עכשיו, מה זה הביטוח הזה? בכלל ביטוח מבחינתנו הוא להיט, כי זה אומר שאנחנו, אם בן אדם נגיד, הרוויח ממוצע 8,000 שקל בחודש, אז אנחנו נשיג לו קצבה של עד 75% מה-8,000 שקל האלה, ומזה נגזור את השכר טרחה שלנו, שאגב, בזה אין הגבלה בתביעות אובדן כושר עבודה, זה יכול להיות גם 20%, גם 25% אם אני מכיר כאלה שגובים, וזה לא מוגבל, זאת אומרת, זה יכול להיות לכל החיים. אז זה טיפ מאוד מאוד חשוב, כשמגיע לכם לקוח ואומר, אני לא מרגיש טוב, אני רוצה להגיש תביעת נכות כללית, עברתי אירוע מוחי, עברתי התקף לב, תגידו לו, יש לך עוד דברים, יש לך עוד הגבלות ביום יום וכדומה. עכשיו, עד כאן היה החלק הטוב של ההרצאה, השכר טרחה. עכשיו בואו קצת נוריד את זה למה שנקרא לפסים מעשיים. כשמגיע לכם לקוח לתביעת נכות כללית, איך אתם בעצם מתחילים את התהליך איתו? איך אתם מוודאים האם הוא זכאי לקצבת נכות או לא? אז יש שני תנאים מצטברים בשביל להתחיל אפילו את התהליך. בלעדי זה לא יסתכלו עליכם. התנאי הראשון, שהמבוטח לא משתכר מעל 60% מהשכר בממוצע במשק. השכר בממוצע במשק היום הוא בערך 11,000 שקל, משהו כזה, זה משתנה, פלוס מינוס. אני מניח שכבוד השופטת תכף תשמע תדבר על זה. זה קצת משתנה, יש הלמ"ס מפרסם את זה מדי לדעתי חודשיים. אז אם הוא מרוויח מעל 60% מהשכר בממוצע במשק, הוא יידחה ישר. התנאי סף הראשון הוא יידחה. לכן הכי טוב תמיד שהלקוח מגיע לשאול אותו, תגיד לי חביבי, אתה עובד? אתה הפסקת לעבוד? אם הוא יגיד לכם, אני כבר לא עובד 3-4 חודשים, מצוין. אם הוא אומר לכם, אני עובד, תעשו איזה גרף כזה, לא גרף, תעשו עץ כזה. אם הוא אומר לכם, אני עובד, שאלו אותו כמה אתה עובד וכמה אתה מרוויח. עכשיו, יש פה בעיה קצת, כי אם הוא עובד, אז הביטוח לא מסתכל עליו קצת בעין עקומה, הוא עובד, למה הוא צריך, איך הוא יכול לקבל קצבת נכות? קצבת נכות מבוססת, כמו שהיינו על אי כושר. אבל יש תיקים שאפשר גם להסתדר איתם במקרים כאלה. עכשיו, התנאי השני בעצם, זה תנאים, אני מזכיר, זה תנאים מצטברים, זה בעצם אחוזי הנכות, שזה שורש העניין של נכות כללית, וזה ליבת העיסוק. תמיד
תמיד, בכל הנושא של נזיקים, אחוזי נכות זה משהו שמלווה אותנו, אם זה פלטד, אם זה כחבויות, אבל ביתר סט אנחנו רואים את זה בתיקי נכות כללית. עכשיו, מה בעצם התנאי סף השני? אנחנו צריכים שהלקוח, שחוץ מזה שהוא לא עובד, נצליח להביא אותו ל-60% נכות. או לחילופין, יש איזו הקלה מסוימת בחוק, 40% נכות, אבל צריך שאחד מהליקויים יהיה ליקוי מרכזי בגובה של 25%. עכשיו, הם לא פיילים הביטוח לאומי, הם יודעים את זה. אז הרבה פעמים אתם רואים תיקים של 59%, ואז נו, איפה 25% שאני צריך בפרוטוקול? לא, הוא מקבל 20%. לא, בקטע רע, אני לא בא לזלזל בעבודה שלהם, אבל זה מטבע הדברים, ככה זה קורה. עכשיו, מגיע לכם לקוח מספר לכם סיפור מאוד מאוד יפה. אומר לכם, יש לי בעיה אורתופדית, יש לי בעיה פסיכיאטרית, עכשיו אתם לא אורתופדים ולא פסיכיאטרים. אז איך אתם יודעים לטפל, או איך אתם יודעים לתמחר את אחוזי הנכות שלו, איך אתם יודעים כמה אחוזי נכות הבן אדם שעומד מולכם שווה. לפעמים אגב רואים את זה בחו"ל, שאתה רואה לקוח שהוא נראה לך פיקס ב-100% ואתה אומר מה יש לו, ואז מתברר שהוא לא פיקס. פשוט לא רואים את זה בחוץ. ומצד שני, הוא מגיע לקוח עם כיסא גלגלים מפורק לגמרי, והוא לא מקבל אחוזי נכות כמעט. אז איך אתם יודעים להתמודד עם הבעיה הזאת? שזו הבעיה המרכזית, אגב, בתיקים האלה. קודם כל, לא בושה, וגם מאוד פרקטי ויעיל, להחזיק לכם מומחה בית. זאת אומרת, אורתופד או פסיכיאטר שאתם עובדים איתו, ושולחים אליו את הלקוחות להתייעץ, שייתן לכם הערכת נכות. יש כאלה שלוקחים הערכת נכות בלי מכתב, ואז זה מאוד זול. יש כאלה שיכתבו לכם מכתב. ופה הם מציינו את האחוזי נכות שיש ללקוח. שאגב, אתם יכולים אחרי זה להשתמש בהערכת נכות הזאת בוועדה הרפואית. אוקיי, עכשיו בואו נגיד שלא שלחתם את הלקוח למומחה מטעמכם, כי אין לו כסף לשלם, ואתם רוצים לדעת כמה אחוזי נכות הוא שווה. אוקיי? אז תכירו את החבל החדש שלכם, תקנות הביטוח הלאומי, קביעת דרגת נכות לנפגעי עבודה, תשט"ז 1956. ברשותכם אני אפתח את החוק רגע. כך נראות התקנות. אומנם זה חוק מ-1956, הוא ישן, הוא קצת מסורבל, אבל הוא כן עובר רפרשים מדי פעם, כן? יש פה עדכוני חקיקה ופסיקה, לא פסיקה, עדכוני חקיקה של התקנות, וכן מעדכנים אותו. התיקון הכי מרכזי שהיה לאחרונה, אני מניח ששמעתם, זה בנושא הפיברומיאלגיה, שזה לא הופיע בתקנות בכלל, והיו לוקחים כל מיני סעיפים מפה ומשם, כל מיני סעיפי סל, עד ששמו לזה סוף, והכניסו את הפיברומיאלגיה, לא קוראים לזה הפיברומיאלגיה, קוראים לזה דאגת השרירים לדעתי פה בתקנות, והכניסו את זה לתקנות. אני לא רוצה להגיד שזה עזר, יכול להיות שזה גם גרם קצת נזק, אבל זה נושא להמצאה אחרת. אוקיי, אז זה בעצם החוק, אוקיי? זה התקנות, זה חשוב מאוד להכיר את זה. עכשיו בואו נראה. לא, זה יפה, שאני מצוינת, זה גם לכללי. כן, כן, עכשיו, רציתי לשאול משהו, סליחה. נגיע לזה, כן, בוודאי, נגיע לזה. אז אני חוזר רגע למצגת. איזו שאלה, מי שבעצם, נגיד, מרוויח 8,000 שקל, שזה מעל ה-60%, אז פתאום אתה מלכת לבעדה, או שהם ישר דוחים אותו? לא, מי שמרוויח 8,000, מתי? מהביטוח? עכשיו 60% מהשכר הממוצע במשק. לא, הם יפתקו את ה-30 שלו, או שהם יבקשו אפילו 30, והם לא יכניסו אותו. לא יכניסו אותו. אגב, זה שכר ממוצע במשק לפי תקנות ביטוח לאומי, זה לא מה שמפורסם בלמ"ס. נכון, היה חשובה שלא כדי לשמוע. נכון. אוקיי, עכשיו, אז בואו נראה ממש איך זה נראה בפועל, כי אתם תהיו חייבים להגיד את החוק הזה על בוריו. בואו נראה. מגיע לכם לקוח, והוא אומר, אני סובל מבעיות נפשיות קשות. אני מקווה שאתם מצליחים לראות. תגדיל את זה קצת. טוב, אני אקריא לכם. תעשה קונטרול פלוס. או, כל הכבוד. למדתי משהו. עכשיו יותר טוב? טוב, זה המקסימום. טוב. מגיע לכם לקוח, אומר, אני סובל מבעיות נפשיות, ואני רוצה לקבל קצבת נכות. עכשיו, איך אתם יודעים
האם יש לו 0% או 100%? אני אגיד לכם משהו, יקרה על אצבע מאוד פשוט, אתם לא יודעים. כי גם אם אתם בטוחים שזה ממש תואם למה שהבן אדם מתאר, זה תמיד יש פער מאוד מאוד גדול בין איך שהוא מתאר לבין המצב בפועל. אבל בואו נגיד שעברתם על המסמכים הרפואיים שלו, שעוד רגע ניגע בזה גם, ואתם רואים במסמכים הרפואיים שכתוב שהבן אדם צריך אשפוז יום. אז אתם מחפשים פה בסעיף, ואתם רואים עוד פעם, סעיף א' 6, אני לא זוכר את הסעיף הראשי, כתוב, ישנה הגבלה קשה מאוד של כושר הבנה, או שקיים צורך באשפוז יום פסיכיאטרי ממושך. הנה, 70%. אתם יודעים שללקוח שלכם יש 70%, וממילא הוא עבר את הסף של לעבור לשלב הבא, כמו שאמר, תשמע, זה מאוד מאוד נתון, אי אפשר באמת לדעת. אי אפשר לדעת, כי הביטוח לאומי יגיד, כמו שאתה אומר, צריך אשפוז יום ממושך, כל יום ויום, ואתה תגיד שזה מספיק. בסוף זה עניין של מלחמה מול הביטוח לאומי. אין איזה משהו גורף. גם, נגיד חותם מזה, הם גם לא יגידו שזה 70%, הם יגידו שזה 30%. כי אם יגידו כמה מוספד, הם לא יכולים להגיד אחרת. הם יכולים. הם יכולים לפרש את החוק אחרת. השאלה היא אשפוז יום, הגדרת של אשפוז יום, מה זה? אז זה בדיוק מה שמוביל אותי למה שאמרתי בהתחלה. אני לא פסיכיאטר ואני גם לא מתיימר להיות. לכן אני מתייעץ עם בעלי מקצוע. אני מתייעץ עם בעלי מקצוע, וגם הם לא תמיד יודעים, כי הם לא, אתה יודע, הם יכולים לפרש את החוק, אבל הם לא יכולים להיכנס לראש של הביטוח לאומי. החוק הזה הוא הכל טוב ויפה, אבל בסוף יושב רופא בוועדה שהחוק, אתה יודע, הוא בצד שני, הוא לא עורך דין והוא לא שופט. אמרת פה, זה התפקיד שלנו כעורכי דין להילחם. בעצם, הרבה פעמים, כמו שאמרת, הם מפרשים את החוק כמה שיותר לטובתם, כמה שפחות בעצם מהכוח. אז איך בוועדה, כשאתה נמצא בסיטואציה הזאת, האם זה נכון לך להילחם ראש בראש עכשיו עם הרופא? תשמעי, זה שאלת $1,000,000. יש אסכולות כאלה ויש כאלה. יש את האנשים שאומרים, אני בא ונותן להם בראש וצועק עליהם ורב איתם. אני לא אוהב את זה כי אתה תחזור לאותו רופא עוד שבוע והוא יזכור לך את זה. לא שמענו את השאלה בבקשה. היא שואלת האם נכון לבוא וללכת מכות עם הרופא בוועדה. לא מכות. כי יש המסכנות שלך. לא אתה, לקוח. לא, יש הבדל בינך לבין הלקוח. זה מאוד מאוד משתנה. זה נכון, לא, אני מכיר אישית עורכת דין שאגב היא עבדה שנים בביטוח לאומי, וכל פעם שיוצאת בוועדה היא שווה שם צרחות. והיא מצליחה, אז כנראה תלוי בן אדם. אוקיי, אז בעצם ראינו איך זה מתאים לחוק. אתה מתאים את המסמכים הרפואיים לחוק. עכשיו, קחו בחשבון שהלקוח, גם נגעתי בזה עכשיו, הלקוח לפעמים הוא בא ומתאר מצב מאוד מאוד קיצוני. אתם צריכים להכניס אותו לפרופורציות, כי הוא בטוח שאתם הביטוח לאומי. אתם צריכים להגיד לו, לא חביבי, אני לא הביטוח לאומי, אתה לא צריך לעבוד עליי. בוא דבר איתי בכנות מה המצב שלך, אל תראה לי פה כל מיני מגבלות שאתה ממציא לי, כי בסוף אני אלחם, ואני בזבז את הזמן שלי ושלך ולא יוצא מזה כלום. תגיד לי אובייקטיבית מה אתה מרגיש. עדיין, גם אם הוא אומר לכם, אני אומר לכם הכל בסדר איתי או הכל לא בסדר איתי, תבקשו ממנו דבר מאוד מאוד פשוט. לך לקופת חולים ולכל הבתי חולים שאתה מטופל בהם, תביא לי את המסמכים הרפואיים שלך מהשנתיים האחרונות. זה must, זה הדבר הכי חשוב בטיפול נכות כללית. עכשיו, אחרי שהוא מביא לך את המסמכים הרפואיים, יש כמה פעולות שמאוד מאוד חשוב לעשות עם המסמכים האלה, וגם אני אסביר לכם למה זה חשוב. א' כל, כן. בגופים אחרים, אני יכול להגיד לך שזה מאוד משפיע על המרב"ד, וזה עורך דין אורן יכול לענות. הם המון פעמים רופאים, אם הם רואים שהבן אדם סובל, הוא דיבר על זה, סובל מסחרחורות או סובל מאפילפסיה וכאלה, הם ישלחו הודעת עדכון למרב"ד. המרב"ד זה מרכז רפואי. מרב"ד זה מכון רפואי לבטיחות בדרכים, לכן שוב פעם הראייה, לפני שאתה הולך לשחות על הראייה, ולשחות גם כן את הקטע של אפילפסיה, מאוד מאוד בעדינות. זאת אומרת, לשאול קודם כל את הלקוח, כמה חשוב לך הרישיון נהיגה. כי כשאתה סוחט את העניין של הראייה, ילך לו הרישיון נהיגה. עכשיו אתה תגיד, שמע, אבל הוא לא רואה איך הוא יכול לנהוג, אתה צודק, אבל כעורך דין, אתה צריך לשים אותו במצב הכי טוב שהוא יכול להיות בו. אז גם... מה שמעתי? כן, הם שלחו אותו לבדיקה, הבן אדם אומר, אני
סובל מסחרחורות, אז הרופא יגיד, איך אני יכול להשאיר אותך על הכביש שיש לך סחרחורות, אז אתה פצצה מתקתקת. אז הוא לא שואל אותו במקום, אין לו סמכות, הוא שולח אותו לבדיקות במרב"ד. ולחילופין פסיכיאטריה קשה. פסיכיאטריה קשה יכול לחסל את הרישיון נהיגה, אז תשים לב לזה. נהגים מבוגרים. עכשיו, אז אתם מבקשים מהלקוח שלכם מסמכים? אחוזי הנכות שמקבלים בביטוח לאומי מחייב המרכז הרפואי? לא. אני לא יודע איך זה עובד במרכז הרפואי, אני לא בטוח שזה עובד לפי אחוזי נכות שם. לא בטוח שזה עובד לפי אחוזי נכות. מה זה גופים אחרים? כמו מה? אני יכול להגיד לך שלדוגמה, בפטור ממס הכנסה זה מחייב ב-100%. אם הלקוח שלכם מגיע למעל 90% נכות, אתם שולחים את זה, אתם מגישים יש טופס מיוחד בפטור מתשלום מס, ולדעתי אפילו לא מזמנים אותו לוועדה נוספת, אלא מתבססים על הקביעה של הביטוח לאומי. מזמינים. כן, שזה דווקא יתרון טוב. כמה זה מחייב? לא, אז תלוי, כל גוף וגוף, אתה יודע, לפי הנהלים שלו. לעיריית ירושלים להוציא הנחה בארנונה, זה יעזור, כן. אין ספק, אבל שים לב, זה לא דווקא אחוזי נכות הרפואיים, אלא דרגת אי כושר, אנחנו נדבר על זה עוד מעט. אז אני חוזר ללקוח שלכם שהביא לכם, ביקשתם מסמכים רפואיים עכשיו, לקוחות בדרך כלל מה שהם עושים, אין להם סבלנות, במיוחד לחבר'ה של הביטוח לאומי, הם מגיעים עם שקית שחורה, עם 200 מסמכים, מניחים לכם את זה על השולחן. עכשיו, אם אתם תקחו את השקית השחורה ותניחו אותה ככה על השולחן של הרופא בוועדה, שנייה אחרי שתיצאו, לקח את השקית וניח אותה בפח. אז חשוב מאוד, וזו העבודה הכי חשובה בתיק, הכי שחורה אומנם, אבל הכי חשובה, אל תיתנו את זה לא למתמחה ולא למזכירה ולא לשום בן אדם אחר. תעשו את זה אתם, כי אתם צריכים ללמוד בעיניים שלכם את המצב הרפואי של הבן אדם, כדי שאם פתאום הרופא בוועדה יתקיל אתכם באיזה משהו, אתם תזכרו את זה. ותאמינו לי שאחרי שתעברו 200 מסמכים, אתם תזכרו את כל פרט ופרט במצב הרפואי שלו. אז אתם בעצם, מה אתם עושים בשקית השחורה הזאת? אתם מוצאים את כל המסמכים ומתחילים למיין את זה לשתי ערימות. אוקיי? קודם כל אתם ממיינים את זה לפי תאריכים כרונולוגיים, כדי שתראו, תעקבו אחרי ההתפתחות של המחלה. לפני שנתיים הבן אדם היה במצב נפשי ככה, יש לו רמיסיות מדי פעם, זאת אומרת רמיסיות זה שהוא מדי פעם בתקופות טובות, ואיך שזה מתקדם, הזמן מתקדם, אתם רואים שהיום הוא במצב מאוד מאוד חמור. מצב לא טוב, ואת זה אתם גם משקפים בסוף לרופא בוועדה. אתם תראו, לא יהיה, תסתכל, בהתחלה הוא היה ככה, דחיתם אותו אומנם בעבר, נגיד, אז תראו, עכשיו המצב הרבה יותר כבר חמור וקשה. זה הרמה הראשונה. עכשיו, אני הייתי ממיין את זה לפי עוד הרמה של נושאים. הגיע לכם לקוח, הוא כולו מפוצץ בבעיות רפואיות, יש לו בעיות אורתופדיות, יש לו בעיות פנימיות, זאת אומרת, נגיד מחלות לב או סכרת, ויש לו בעיות נפשיות. אז אתם ממיינים את זה לפי הרמה של אורתופדיה, נפשי ופנימי. עכשיו, אני אגיד לכם יותר מזה, בתיקים מורכבים, זאת אומרת, תיקים עם המון בעיות רפואיות ושלל ליקויים, מה שאני עושה, וזה דבר מאוד מאוד חשוב, אני מכין מכתב לוועדה. אני כותב לוועדה, מוגשת בזאת תביעת נכות כללית. המצב הרפואי של הלקוח הוא שהוא לא יכול לעבוד כלל, נגיד לצורך העניין, ואז אני אומר לרופא, תסתכל, יש לו בעיות אורתופדיות, בעיות נוירולוגיות, בעיות נפשיות. מתחת לכל רובריקה כזאת במכתב, בכתב תביעה שאתם מצרפים, אתם מכניסים את כל הבעיות הרפואיות האורתופדיות שיש לו. נגיד לצורך העניין בעיה אורתופדית, אתם כותבים, הבן אדם סובל, הלקוח סובל מפריצת דיסק מיום זה וזה, כעולה מהמסמך הרפואי מיום זה וזה. מתחת לזה הוא סובל מקרע בגיד כתוצאה מכך וכך, החל מיום זה וזה. יורדים שורה, מצב נפשי, הוא סובל מפוסט-טראומה מיום זה וזה, לפי העולה מהמסמך הזה וזה. אתם עושים את זה לרופא בוועדה בצורה, אתם מאכילים אותו עם כפית, הוא כל כך יודע לכם. אני אומר לכם שהיה איזה תיק שלא עשיתי את זה, והגעתי לוועדת ערר, רופא חמוד פה בירושלים, הוא אומר לי, עורך דין קריסטל, איפה המכתב הכבוד? אמרתי לו, מה, עד כדי כך? הוא אומר לי, אתה לא יודע כמה זה עוזר לנו. ותבינו, הרציונל של הרופאים הם מקבלים כסף לפי הכמות של התיקים שהם צריכים להכניס בוועדה. ואם עכשיו הם יקבלו שקית עם 200 מסמכים, הם לא יתחילו לעבור עליה בשבילכם.
אז אתם עושים להם סדר. עכשיו, יותר מזה, אתם לא לוקחים את כל 200 מסמכים, גם אחרי שסידרתם אותם ומניחים אותם על השולחן. מה שאתם עושים, אתם מזקקים מתוך 200 מסמכים, 10 מסמכים, 15 במקסימום. והמסמכים הכי חזקים שיש, הכי בומבות שיש, לא כל מיני בדיקות דם שלא מעניינות אף אחד, בדרך כלל, או כל מיני נרשמים להקמול. לא, אתם מראים לו את המסמכים על המצב הנפשי שהוא היה מאושפז, אתם מראים לו על הניתוח שהוא עבר בגלל השבר. אתם כל הזמן, המחשבה שלכם זה לעשות עבודה קלה לרופא בוועדה. אוקיי, שהוא לא יצטרך לעבוד קשה מדי בשבילכם. תאמינו לי, הם יעריכו את זה. אחרי גיל פרישה דוחים לגמרי את ה... כן, כן. אי אפשר בכלל להגיד. מגיל 67 אצל גברים ומגיל 62 אצל נשים, זה הופך להיות קצבת אזרח ותיק. נשים זה משתנה. מה? אצל נשים זה משתנה עכשיו. אוקיי, לא ידעתי, יכול להיות. מה, משווים את זה ל-67? 64 בהנהגה עד 67. הנה, הרווחנו עוד כמה שנים שאפשר לקבל קצבה. אוקיי, עכשיו, אם כבר דיברנו על הוועדה, אז 90% מהטיפול בתיק, 10% זה כנראה המסמכים, 90% מהטיפול בתיק זה הוועדה. הוועדה זה המקום שלכם לתת את השואו. זה המקום שבו הלקוח שלכם מסתכל עליכם עיניים מעריצות ואומר, בשביל זה לקחת עורך דין. למרות שהוועדה יכולה להיות 5 דקות, זה המקום שלכם. וזה מה שמבדל אותנו בעצם מכל החברות למימוש זכויות. שהם, הדבר היחיד שהם עושות בעצם זה לסדר את המסמכים הרפואיים ולהגיש אותם. כי להם לפי חוק אסור לייצג בוועדה, זו זכות קנויה רק לנו, ציבור עורכי הדין. רק אנחנו יכולים לעשות את זה. ולכן, שבא לכם לקוח ואומר, קיבלתי אבל מחיר יותר טוב בחברת כך וכך, תגידו לו בסדר, אבל הם לא מלווים אותך לוועדה, אני כן. וכמה שלפעמים זה קשה, צריך ללכת לכל ועדה וועדה. יש תיקים של 10 ועדות. בסדר? זה עדיין נכנס בשכר טרחה כשווה, אבל יש תיקים של 10 ועדות. עכשיו, בעצם הוועדה, כמו שאמרתי, זה השורש שלכם. ומה שאתם צריכים לעשות בוועדה, בעצם אחרי שכבר הגשתם את התביעה, בואו נעשה קצת סדר. אתם מגישים את התביעה, אתם יודעים איך מגישים תביעה לביטוח לאומי? פעם זה היה עם טפסים, מסורבל, היום נכנסים לאתר אינטרנט של הביטוח לאומי, כותבים תביעת נכות כללית, הגשה, נפתח לכם טופס, 5 דקות אתם ממלאים את הטופס ויש תביעה באתר. אגב, אני ממליץ לכם להשתמש במערכת המייצגים החדשה של הביטוח לאומי, היא מצוינת, היא חוסכת המון זמן, במקום שתחכו למכתבים בדואר, אתם רואים את המסקנות של הוועדות כמה ימים אחרי זה, לפעמים כמה שעות. אוקיי, אז בואו נעשה קצת סדר, אנחנו הגשנו את התביעה, ועברנו תפקיד תביעות. תפקיד תביעות זה מי שבוחן את התנאי סף של ההסתכרות, האם הבן אדם עובד או לא עובד. עכשיו, אתם מקבלים זימון לוועדה, שימו לב, טיפ חשוב מאוד, הלקוח שלכם סובל, כמו שאמרנו, לקוח מורכב, לא סובל בעיות אורתופדיות ונפשיות לצורך העניין. אתם מקבלים זימון, ואתם רואים שהזימון שקיבלתם הוא רק לוועדה אורתופדית. עכשיו, אל תחכו, באותו רגע תשלחו מכתב לביטוח לאומי, תגידו, אני הגשתי תביעה גם על אורתופדיה. למה אין זימון נפשי? עכשיו, בדרך כלל הם באמת יעתרו לבקשה והם יגידו, אוקיי, בוא נזמן. יש מקרים שהם אומרים, פקיד התביעות החליט שלא צריך. אז במקרים כאלה אתם מגיעים לוועדה ואתם מדברים עם הרופא, אתם אומרים לרופא, למה לא קיבלתי גם זימון לנכות נפשית? עכשיו, או שתצליחו לשכנע אותו, ואז אתם צריכים לחכות עוד חודשיים לוועדה, או שהוא יגיד, אין מה לעשות, המסמכים לא מספקים עילה לליקוי נוסף. עכשיו, אחרי שאתם מקבלים את הזימון לוועדה, חשוב מאוד, זה כלל בל יעבור, אתם חייבים להגיע עם הלקוח לוועדה. אל תוותרו על זה, אם אתם לא יכולים, תשלחו מישהו אחר. שם בעצם זה חלק גדול מהעבודה שלנו. שימו לב שהוועדה הזאת זה גוף מעין שיפוטי, צריך להסביר את זה גם ללקוח. הערעור על ועדת ערר הוא לבית הדין לעבודה. הוא בזכות לבית דין בעבודה, אבל זה גוף מעין שיפוטי. אוקיי, בעצם מי שיושב בוועדה זה סוג של לא רוצה לי שופטים, אבל יש להם מעמד כמו של שופטים. אז מה קצת קצר, אז אני מנסה לתמצת. תסבירו מי שלא פה בוועדות אף פעם צריך להבין, וגם תסבירו את זה ללקוח. תסבירו ללקוח שבוועדה אתם נכנסים, זה יראה לו מוזר, יושבים שני אנשים, אחד זה הרופא, אחד זה מזכיר הוועדה. מזכיר הוועדה, התפקיד שלו זה לכתוב את כל מה שאתם אומרים, וכל מה שאומר גם הלקוח שלכם. אוקיי? ותוודאו את זה, זה חלק מהשירות שאתם נותנים ללקוח, אתם מוודאים לפני שהלקוח חותם על הבדיקה, אתם אומרים, רגע, תביא לי רגע, פקיד הוועדה,
את הפרוטוקול, אני רוצה לראות שכל מה שהוא אמר נרשם. זה חשוב מאוד, זה מאוד מאוד חשוב. אני אקבל את הפרוטוקול הזה בסוף? אתה תקבל אותו לא בסוף, הוא יעלה לאתר או ישלח לך למשרד כמה ימים אחרי זה או כמה שבועות אחרי זה. לא בסוף הישיבה. לא, כי הרופא עוד לא רשם את המסקנות שלו. אז צריך לחכות. עכשיו שימו לב שבעצם הוועדה זה מה שברוב המקרים זה מה שבוחן את המצב הרפואי של הלקוח. זאת אומרת שאם הלקוח שלכם אומר אני סובל מבעיות אורתופדיות וקשה לי ללכת, אז תגידו לו, חבר, אל תיכנס בצעדי ריקוד לוועדה. כי הרופא לא בודק אותך רק מהרגע שהוא אומר לך את זה, אלא הוא בודק אותך מהרגע שאתה נכנס עד הרגע שאתה יוצא. גם שמעתי סיפור על רופא שפגש לקוח בשירותים, ובשירותים הוא נראה אחרת לגמרי מאיך שהוא נראה בוועדה, ובלשון המעטה הוא לא קיבל קצבה. עכשיו, אז תסבירו חשוב מאוד מאוד שהוא לא ייכנס בצעדי ריקוד כמו שאמרתי. עכשיו בואו נדבר קצת על סוגי הוועדות. יש כמה ועדות, הכי נפוצה זה כנראה ועדה אורתופדית. ועדה אורתופדית זה ועדה שבעצם בודקת מגבלות אורתופדיות. להבדיל מוועדה של נושאים פנימיים, כמו סכרת ויתר לחץ דם, בוועדה אורתופדית הבדיקה היא ממש קלינית. זאת אומרת, הלקוח שלכם, יגידו לו אם הוא סובל נגיד מבעיות בגב, פריצת דיסק, פלטים וכאלה, יגידו לו להתכופף, לעשות כל מיני תרגילים. עכשיו, הרופאים בוועדה הם לא פריירים, כן? קודם כל, תסבירו ללקוח שהוא צריך להיות אמיתי וכן. הוא לא יכול, מה שנקרא, סליחה, להבידו לשרטט אותו. הוא צריך להגיד את האמת. למה? כי א' כל, הם לא פריירים, ב' כל, הם יודעים להתאים יש קורולציה בין המסמכים הרפואיים לבין המצב שהוא מתאר בפועל. היה לי תיק לדוגמה שלקוח אמר שהוא לא יכול להזיז את היד. היד לו מוגבלת לגמרי, ואז בסחדל כזה הרופא אומר לו אחרי כמה דקות טוב תחתום לי פה על זה, פתאום היד שלו חתמה בסדר גמור וזרקו אותו מהוועדה. או לדוגמה מישהו שאמר שהוא לא יכול להתכופף בכלל, יש לו ממש כאבים, הוא גמור לגמרי, ואז הרופא עושה לו כמה בדיקות, ואז הוא אומר טוב חביב תעלה רגע למיטה, אני רוצה לבדוק אותך. זינק על המיטה בצעדי פנתר, וגם הרופא אמר לו איפה מה, הרגע לא יכולת להתכופף, איך עכשיו אתה פתאום ככה קופץ. הם יודעים את העבודה, הם לא פריירים, יש במיוחד פה בסניף ירושלים. סוג נוסף של ועדה זה ועדה פסיכיאטרית. ועדה פסיכיאטרית זה מוקש, כי מה תגידו ללקוח? תהיה פסיכי, כאילו, אתם גם לא אמורים להדריך אותו לדברים כאלה, כי זה לא חוקי, אבל הרבה פעמים הרופאים בוועדות הפסיכיאטריות הם פשוט שותקים ומחכים שהלקוח ידבר. עכשיו, מה הוא יגיד? אין לו מה להגיד, כאילו הוא יגיד אני סובל מזה, אז כן, תסבירו לו, תגידו לו, קודם כל תדברו אתם במקומות, תגידו הנה עולה מהמסמך הזה וזה כך וכך. תדרבנו אותו להסביר ללקוח, תגידו לו, תדבר, תשתף בבעיות הרפואיות שלך. במה שאתה עובד. עכשיו יש אגב רופאים שעושים בדיוק הפוך, הם מפציצים את הבן אדם בשאלות, עד שכאילו עונה על תשובות שכאילו הן נראות להם רגילות לחלוטין, ואז כאילו הם אוקיי, הוא בסדר גמור, אין בעיה, אין לו מגבלה. כי לפעמים קשה מאוד לאמוד, למרות שהוא פסיכיאטר, קשה מאוד לבן אדם לאחוז שהוא עם בעיה נפשית בשיחה של כמה דקות. זה מאוד מאוד מורכב. באמת, יש מקרים, לדעתי לפני הביטוח לאומי צריך לעבור איזה סוג של רפורמה בעניין הזה, בעבודות פסיכיאטריות, כי באמת יש מקרים של לקוחות שהם באמת במצב לא טוב, הביטוח לאומי דוחה אותם. עכשיו, אני קצת מריץ, סוג נוסף של ועדות זה ועדות פנימיות. זה בנכות כללית, זה נפוץ המון. זה ועדה שבוחנת את כל הבעיות, נגיד כמו יתר לחץ דם, סכרת, כל מיני מחלות קשות, אני לא רוצה להיכנס להכל, אבל שימו לב שזה ועדה שמבוססת ברובה על מסמכים רפואיים, כי אין מה לבדוק. בן אדם אומר שיש לו סכרת, אין דרך לבדוק את זה מלבד המסמכים הרפואיים. אז חשוב מאוד שמגיעים לוועדה הזאת, לכל ועדה, אבל בעיקר לוועדה כזאת, למרקר את הנושאים החשובים במסמכים, למרקר את התאריכים, למרקר את הרופאים, כדי שיראו נגיד שאם בדק אותו אנדרו, לא זוכר בדיוק את הזה, רופא שבודק סכרת, בדיוק, כן, וזה לא רופא משפחה שבדק אותו, ואז כמובן יש הבדל משמעותי ביניהם, לבין רופא מומחה לבין רופא לא מומחה. עכשיו, לרופא בוועדה אין זמן, כמו שאמרתי, להתעסק בכל הדברים האלה, אז רגע שאתם מרכירים לו את זה בצהוב או באדום, זה ישר קופץ מול העיניים, וגם את התאריך, ואז הוא איתכם על המסלול, מה שנקרא. עכשיו, אני אתן לכם טיפ נוסף חשוב, זה יוביל אותנו בקצרה לנושא הבא.
בוועדה פנימאית, הרבה פעמים, אתה יודע, אתם מקבלים פתאום 50% נכות, ואתם אומרים, וואי, איך אני, 55% נכות, איך אני עובר את ה-60% האלה? אז זה למדתי על בשרי את הדבר הזה, שיש הרבה פעמים לקוחות שסובלים מעודף משקל. עכשיו, עודף משקל זה לא משהו שאתה יכול לראות אותו בעין, אלא אתה הרבה פעמים זה כתוב במסמכים רפואיים שה-BMI של הבן אדם הוא גבוה, יש ממש מספור, אתם רואים BMI 25, 40 וכדומה. עכשיו שימו לב, BMI של מעל 40, זה לא הרבה אגב, יכול שאני מתקרב לזה, זה נותן 20% נכות, שזה המון, זה ממש המון, כי יכול להיות שזה מה שיעביר אתכם לקצבה. אז חשוב מאוד שאם אתם מגיעים לוועדה והלקוח שלכם קצת בעל משקל עודף, לדבר איתו על זה ולשאול אותו, ולהגיד לרופא בוועדה שאתם רוצים שיבדוק אותו. יש רופאים אגב מקסימים שמגדילים ראש, ואומרים את זה ללקוח, בוא אני רוצה לבדוק אותך. ואז זה נותן לכם 20%. עכשיו יש לי שאלה, אתם רואים פה את הכוכבית הזאת? כן. מישהו יודע להגיד לי מה זה? יפה, יפה מאוד. זה הנושא הבא, הוא נושא מאוד מאוד חשוב. זה נקרא סעיף מנופה. אני אעבור עליו בקצרה. שימו לב להעלה 75 בתקנות שלנו מקודם של ביטוח לאומי. הפריטים המסומנים בכוכבית אינם מובאים בחשבון לעניין קצבת נכות כללית. הפריטים המסומנים בשתי כוכביות אינם מובאים בחשבון לעניין קצבת שירותים מיוחדים. הפריטים המסומנים בשלוש כוכביות אינם מובאים בחשבון לעניין קצבת נכות כללית ושירותים מיוחדים. מה זאת אומרת? יש הרבה בעיות רפואיות שאומנם האחוזי נכות שלהם מספריים, אבל ההשלכה שלהם על התפקוד לא משמעותית. נגיד, משהו שיש להמון אנשים באוכלוסייה, יתר לחץ דם. הנה, אתם רואים, גזרתי לכם פה את הסעיף. לחץ דם, דיאסטולי קבוע מעל 95, בלה בלה בלה, הוא נותן 10% נכות. עכשיו, בואו, זה לא משהו שכנראה משפיע על היכולת של הבן אדם לעבוד, אז הביטוח לאומי החליט שהסעיף הזה מנופה. זאת אומרת שגם קיבלתם, נגיד, 60% ביחד עם הסעיף הזה, זה לא 60%, באמת, מורידים את ה10% האלה. אז זה נושא שחשוב. פשוט לא מורידים את זה ועושים אפס. אני אגיד לך, כי יש דברים שזה, קודם כל, תראי, יש כאלה שהיא כוכבית אחת, ויש כאלה שהיא שתי כוכביות. אז אין לזה משמעות אם יש לו כוכבית אחת, זה לא בא לו לקצבה. לא, אבל אתה יכול לבוא בחשבון לשר"מ, לצורך העניין. הנה, תראי מה כתוב פה, הפריטים המסומנים ככלית אינם מובאים בחשבון לעניין קצבת נכות כללית. אבל לא כתוב שזה לא מובא בחשבון לעניין שר"מ, שירותים מיוחדים. אז כן צריך לדרג את זה. מה? סליחה, לא שמעתי? נכון, בוועדות פטור ממס אין את הקיזוזים האלה. זה גם תשובה נכונה. טוב, אנחנו לקראת סיום, אז אני רוצה לרוץ איתכם בעצם על מה שקורה אחרי הוועדה. קיבלתם, הייתם בוועדה, אתם לא יודעים כמובן מה התוצאות של הוועדה, אתם מחכים במתח, ואז יש בעצם 3 אופציות. יש אופציה אחת שהרופא קבע שהאחוזי נכות שלו קבועים, וממילא גם חוסר היכולת שלו להסתכל היא מוחלטת, ואז ישר אתם מקבלים מכתב שגובה הקצבה שלו הוא כך וכך, ואתם שמחים וטובי לבב. יש אופציה שנייה, שהיא כמובן דחייה, שלא הגעתם לאחוזי נכות הקבועים בחוק, הנדרשים בחוק, לאחוזי נכות הנדרשים בחוק, ואז התביעה נדחית. אגב, אפשר לערער, יש לדעתי כדומה ל-60 יום לערער, בנכות כללית, בשר"מ זה 90 יום, אפשר לערער, ואז אתם מגיעים בפני ועדת ערר של 3 רופאים. חשוב מאוד לוודא שבשלושה רופאים האלה יש בדיוק את התחומים שאתם ביקשתם. זאת אומרת שיש אורתופד, נוירולוג ופסיכיאטר, ולא יש שם רופא פנימאי שבכלל אין לו בעיות פנימיות, אלא בעיות נוירולוגיות. אז חשוב לוודא את זה בזימון. האופציה השלישית והרווחת, ובזה אני מסיים, זה בעצם, אם קיבלתם מכתב שהוא עבר את הסף הרפואי, הוא עבר את ה-60% או 40%, אבל יש ידיעה לגבי היכולת הסתכרות שלו, האם הוא יכול לעבוד או לא יכול לעבוד. מה שקורה במקרה כזה, אתם מזומנים, הלקוח שלכם מזומן לפגישה עם פקידת שיקום. פקידת שיקום בעצם זאת עובדת סוציאלית, אני לא יודע למה החליטו והסמיכו שהיא יכולה להחליט על היכולת הסתכרות. מה? על כושר ההסתכרות. עכשיו, בינינו, זה לא באמת היא מחליטה, אלא זה הרופא בוועדה כותב חוות דעת, והיא מביאה גם את דעתה על העניין, אבל היא כאילו המכה בפטיש מהעניין, היא מסיימת את הסיפור. עכשיו, גם יש דעות חלוקות האם ללוות את הלקוח לפגישה הזאת, אני אישית לא אוהב, כי כאילו היא אמורה להיות מישהי שמרחמת עליו,
שמתייחס אליו בסלחנות, ואני לא חושב שזה יוסיף, כי עורך דין שהוא מגיע, כאילו זה קצת מאיים כזה. בהתחלה הלכתי, גם אני כבר פחות הולך. אבל כן חשוב להסביר ללקוח שהפקידת שיקום, היא תנסה כמה שיותר לשכנע אותו שהוא יכול לעבוד. ושלמרות המגבלות הכפויות שלו, הוא יכול לעבוד. היה לי מקרה של מורה 40 שנה, שהיה לו המון אחוזי נכות, המון בעיות רפואיות, והפקידת שיקום החליטה שהוא יכול לעבוד כשומר בסופר. אני לא מזלזל, אבל הבן אדם היה 40 שנה מורה, עכשיו תהפכי אותו לשומר בסופר. יפה. בדיוק, היא נותנת לו כל מיני אופציות. מיון כלים חד פעמים. אני קצת מוזר לסיפור הזה, אבל בסדר. עכשיו, לא צריך להיבהל, גם אם מחליטה שהתביעה נדחית, יש אופציה לערער. עכשיו, אני אומר לכם מראש, הסיכויים לערער על ההחלטה שלה בעניין אי כושר זה מאוד מאוד קשה, כי אתם מגיעים לוועדה שיושב שם רופא תעסוקתי, לאיזה איש שקשור לתעסוקה וכדומה, ולכו תשכנעו אותם שהוא לא יכול לעבוד במפעל מיון כפיות חד פעמים. ותמיד יש את הנוסח הקבוע הזה, בחנו בקשב רב ואת דברי התובע ובא כוחו, והחלטנו לדחות את התביעה. מה שכן אפשר לעשות זה להביא חוות דעת של רופא תעסוקתי, ואז זה קצת משפר את הסיכויים בערר. אז אני רוצה לסיים, אני רוצה רגע רק לעשות סיכום קטן. הדבר הכי חשוב, הכי בסיסי, זה שיש 4 דרגות אי כושר, כמו שראינו 60, 65, 74, ו-75, שזה בעצם 75 זה 100% אי כושר. אתם צריכים לשאוף למקסימום. ועדה, מאוד מאוד חשוב להגיע לוועדה עם מסמכים שמתאימים לכל ועדה, לא לפזר את הרופאים, להתמקד איתם, ללכת איתם ביחד, לריב או לא לריב איתם, זה כבר החלטה שלכם. להכין מכתב סיכום, אני אפשר לקרוא לזה אפילו כתב תביעה, לא לפחד לערער, ותעשו טוב ללקוחות שלכם, זה מה שחשוב בסוף, ואם יש שאלות אז יש לנו 2 דקות לענות עליהן. כן. לא, אני מגיש אותו בסמוך לכתב תביעה. אני ממש מצרף אותו כקובץ, אם את מגישה מקוון אני מצרף את זה כקובץ. כן. מותר להעביר את השכר טרחה, כלומר במקום לקבל 60 תשלומים. שאלה פצצה, יש התייחסות לזה בחוק, לא רציתי להיכנס לזה כי זה לא קצת, לא היה לנו זמן, אבל ברמת העיקרון מותר לגבות עד 60% מהרטרו. זאת אומרת, אם בן אדם מקבל עכשיו לכל החיים קצבה, פלוס הוא קיבל 2 אחורה, אז מותר לכם, והוא מקבל חבילה של 60,000 שקל ברטרו, מותר לכם לגבות עד 60% מהשכר טרחה שלכם מהרטרו. ומהתשלומים העתידיים? מה זאת אומרת? אם נשאר עוד איזה זמן, אז אתה גומר התשלומים העתידיים, אבל עדיף לך לחסות הכל בתשלום אחד. אם הלקוח הסכים או לא הסכים, תכניס את זה להסכם שכר טרחה. לא, אולי לא הבנתי, לא הסברתי את עצמי. הוא מקבל, את כל כן, אתה גובה את הכל, גם את 5 שנים קדימה, מהרטרו שהוא מקבל. עד 60%. זה מוגבל. כדי שלא יקחו לו את כל הרטרו. כן. כמה חשוב שהמסמכים שאנחנו מגישים, או שהוא מביא לנו, שיהיו עדכניים. כי לפעמים יש מחלות או בדיקות שצריך כאילו הרבה זמן. אם היום בגיל 18 שבר והיום בן 60 וזה לא משפיע עליו. לא, אני לא מדבר על שברים נגיד, על איזושהי מחלה שהוא מבחינה אצלו, נגיד אפילפסיה. אם היא עדיין בתוקף והיא משפיעה לו לתפקוד, אז בוודאי. צריך לחדש כאילו? לחדש את המסמכים? אל תחדש את המחלה, כן? לא לחדש את המחלה, אבל נגיד היה לו אבחון לפני 10 שנים אפילפסיה. אם המחלה בתוקף, אז בוודאי תביא מסמך עדכני, כן. כן, בוודאי. ה-60 חודשים מתייחסים לנכות עצמית שהוא מקבל, והאם אנחנו יכולים לגבות שכר טרחה נוסף על הנכויות זמניות, נניח קיבל במשך 2 נכויות זמניות? לא, זה מוגבל ל-60 חודשים, גם אם הצגת אותו במשך, בסיבוב ראשון הוא קיבל 2, ואז פתאום הוא בא אליך אחרי 2 והוא רוצה שוב פעם ייצוג, אתה מוגבל ל-60 חודשים, אתה לא יכול ללכת עוד פעם, עוד 2, הספירה לא מתחילה מחדש. אתה צריך כל הזמן להיות איתו בקשר.
בקשר לראות כמה הוא קיבל, עוד ילד, במשך פחות שנתיים, ילד. 4 פעמים. זה קצת קשה, כן, זה קצת קשה לעקוב, כן, קצת בעייתי, נכון. מה? ולכן מה, איך אתה פותר את הבעיה שהגזרות? שמה, לעקוב אחרי השכר? אני אגיד לך מצליח, איך אתה יודע? לפעמים עדיף לך לא לעקוב, לא, אני צוחק, אבל לפעמים יש מצבים, לרעתנו, שפתאום הילד בגר, והוא נהיה מעל גיל 18, ואז הקצבה שלו יורדת, אז מה שאני עושה, אני מחשב מראש. אני אומר מראש, אני שואל אותו, בני כמה ילדים שלך? אני יושב ואני עושה את החשבון של השכר טרחה, אני בני כמה ילדים? ואם הוא בן 17, אז אני לא לוקח לו 5 שנים קדימה כאילו בן 11. אני מחשב 12 חודשים, שיש לי לגבות. אתה יכול להיות נשוי עליו 5 שנים, זה מה שאתה אומר. בוודאי, כן, כן, כן. נכון, לכן הכי טוב, זה מה ששאלת, לגבות מהרטרו. יש מצבים שביטלו את הקצבת נכות? כן, יש מצבים. מה? אני אומר, לא תמיד יש רטרו. לא תמיד? לא תמיד יש תשלום רטרואקטיבי. תקשיב, גם לא תמיד הלקוח ישלם לך. זה לא, הכסף לא, זה להבדיל מחברות ביטוח, שהם הכיס העמוק שלנו והכסף מועבר ישירות אלינו. הקשר בנכות כללית וביטוח לאומי זה שהכסף עובר ללקוח. עכשיו, איך תחפש אותו אחרי שהכסף עובר אליו? צ'קים מראש. יש פתרונות לזה, אבל את יודעת, אני לא רוצה להתחיל מערכת יחסים לקוח שישר אני לא סומך עליך. לא, אבל גם לא יכול לרוץ אחריו כל חודש. נכון. לא, אבל אני מתכוון, טוב, לא ניכנס לזה, יש שמות. לגבי הגיל, אז למשל אם יש מישהו שהוא, אוקיי, הגיע לגיל זקנה, אבל נניח, אפשר לתת לו נגיד 20 או 30% נכות לדברים אחרים, זאת אומרת לא לקצבה, לדברים אחרים, להנחות בארנונה או דברים. אפשר, אבל את לא תוכלי להגיש תביעת נכות כללית, את צריכי להגיש תביעה אחרת. אני לא יודע איזה אפילו לפני אפשר. טוב, אני רואה שכבר עורכת דין איילת רוצה לעלות. אז תודה רבה לכם, אם יש עוד שאלות אז אני זמין במספר טלפון שלי.